שלום תלמידים יקרים, מה שלומכם? שמי לימור אסיס טל, והיום אנחנו נבלה ביחד, נצא למסע. נצא למסע שנציג את העולים לארץ ישראל. איך? תכף תגלו. אז היום בשיעור אנחנו נדבר על העלייה לארץ ישראל. אתם יודעים, הרבה מאוד אומנים ציירו את העלייה לארץ ישראל. הרבה מאוד יוצרים צילמו את העלייה לארץ ישראל. והיום אנחנו נתבונן ביצירות אומנות ונראה כיצד הם ראו את העולים לארץ. אז מה נעשה היום? אנחנו נלמד את משמעות הפסוק ושבו בנים לגבולם. אנחנו נכיר את המושג קיבוץ גלויות, ואנחנו נתבונן ביצירות אומנות המתארות את העלייה לארץ דרך הים. כן, דרך הים. אנחנו מדברים על תקופה קודמת לפני קום המדינה ואולי קצת אחרי. אז בואו נתחיל. מה להביא לשיעור? אשמח אם תביאו איתכם כלי כתיבה, מחברת, אפשר גם עפרונות, כוס מים, אולי איזה פרי או שניים. שיהיה לכם נעים. אז קדימה, נתחיל בשיעור. אתם יודעים, מדינת ישראל כבית. מדינת ישראל הוקמה כבית לכל היהודים. למה מדינת ישראל מכונה בית? בואו נחשוב, מי גר בבית? נכון, אמא, אבא, ההורים שלנו. אחים שלנו, כן, וגם חיות המחמד שלנו. מה מרגישים כשנמצאים בבית? אני מניחה שבטח אתם חושבים שאנחנו מרגישים הגנה, אולי ביטחון, שמחה. יש לנו שפה משותפת, אנחנו מבינים אחד את השני. כיף לנו. אז למה בעצם מדינת ישראל מכונה בית? על זה אנחנו נלמד במהלך כל השיעור הזה. ובואו נמשיך. אז למה מדינת ישראל מכונה בית? אז כמו בבית, אנחנו מרגישים במדינה שלנו ביטחון. ביטחון, הגנה, שלווה. וכמו בבית, אנחנו מרגישים שייכות, אהבה וגם שמחה. שמחה במדינה שלנו ובמקום שבו אנחנו נמצאים, בדיוק כמו בבית. לכן מדינת ישראל מכונה גם בית. אז בואו נקרא את הקטע הבא ונבין קצת יותר על מדינת ישראל כבית. בית לכל היהודים בעולם. מדינת ישראל הוקמה כבית לכל היהודים בעולם. אתם יודעים, הרבה מאוד מהיהודים שחיו במדינות אחרות לא הרגישו באותן מדינות בבית. לא הרגישו אולי שמחה גדולה או ביטחון. והמדינה שלנו, מדינת ישראל, ממש הייתה להם כבית, מקום שבו הם הרגישו ביטחון ושמחה. אני ממשיכה לקרוא ואנחנו במשפט השני. ולכן, כשמדברים על עולים ועל עלייה, נוהגים להשתמש בפסוק מהתנך ושבו בנים לגבולם. הכוונה היא, עם ישראל כבר ישב בעבר הרחוק במקום הזה, ועכשיו הוא חוזר אליו. גבולם הגבול שלהם. בואו נראה את משמעות הביטוי הזה, בואו נפרק אותו. אז מה זה ושבו בנים לגבולם? ושבו, מילה נרדפת, חזרו. בנים, בני העם היהודי, לגבולם, לגבול שלהם, לבית שלהם. איפה הבית שלהם? בישראל. אז כמו שהתחלתי ואמרתי, המון אומנים, ציירים, אולי גם פסלים למיניהם, כתבו וציירו וצילמו ויצרו אומנות שמשקפת את העלייה לארץ. אז בואו תראו איזה מטבע מיוחד יש לפנינו. לכבוד יום העצמאות ה-11 למדינת ישראל, יצא בישראל מטבע מיוחד.
תתבוננו רגע במטבע הזה. קחו לכם כמה שניות. תנסו לראות מה אתם רואים בו בעצם. מה כתוב שם? אני אחכה. קחו לכם 10 שניות להתבוננות במטבע. אז מה ראיתם? אז לפנינו מטבע. אני כבר יכולה לראות דמויות רוקדות בו. אולי הן שמחות, אולי הן מתרגשות. הדמויות האלה, אם אני סופרת אותן, יש לנו על המטבע 11 דמויות. כן, בדיוק 11 דמויות, סליחה. כל הדמויות האלה בעצם מייצגות את העולים, אבל לא סתם יש את הספרה 11. מכיוון שמדובר על יום העצמאות ה-11 למדינת ישראל. מה עוד יש לנו כאן? נכון, יש לנו את הפסוק שכבר הכרנו קודם. ושבו בנים לגבולם. בשנתה ה-11 למדינת ישראל עדיין עלו לישראל המון עולים ממדינות שונות, מתימן, מעיראק, מפולין. וגם אחר כך עוד המשיכו לעלות. והנה המטבע שלפנינו מייצג ומסמל את העלייה לארץ. אז קחו לכם דקה ותנסו להשלים את מה שכתוב לנו כאן. בואו נקרא את זה ביחד ואני אתן לכם דקה להשלים את זה. אפשר לכתוב רק את המילים שאתם משלימים, לא צריך את כל המשפט. אז התבוננו במטבע והשלימו. על המטבע רואים... תכתבו כאן מה אתם רואים. האנשים שמחים כי הם עלו ל... אני מניחה שאתם כבר יודעים. ושבו בנים לגבולם. כלומר, בני העם היהודי חזרו אל שלהם. קחו לכם דקה ואני אחכה. אז מה אתם אומרים? הצלחתם? בואו נבדוק. אז על המטבע אנחנו רואים אנשים רוקדים וגם פסוק שכתוב עליו. האנשים שמחים כי הם עלו לכון, לארץ ישראל, הבית של העם היהודי. ושבו בנים לגבולם, כלומר בני העם היהודי חזרו אל הבית שלהם, הגבול שלהם, ארץ ישראל. יופי. אני רוצה לספר לכם עוד על עוד צמד מילים שמרבים להשתמש בהם כשמדברים על עלייה לארץ ועל הארץ שלנו שמורכבת בעצם מכל מיני סוגים של עולים, מכל מיני מקומות. אז איסוף של היהודים שגרים בארצות שונות בעולם לארץ ישראל נקרא קיבוץ גלויות. קיבוץ, כן, המילה קיבוץ, כמו שאתם מכירים. מה זה קיבוץ? איסוף, התקבצות למקום אחד. ומה זה גלויות? קהילות ישראל בעולם. גלות, מקום שבו נמצא העם היהודי, אבל זה לא ארץ ישראל, זה מדינה אחרת, ארץ אחרת. אז כשהיהודים הגיעו לכאן מכל מיני מדינות בעולם, בעצם נוצרה פה חברה של קיבוץ גלויות, של כל מיני מדינות שונות שהיהודים הביאו, באו מהם ויצרו לנו חברה חדשה שמורכבת מהגלויות האלה. ועכשיו, כפי שאמרתי, אנחנו נתבונן ביצירות אומנות. דרך היצירות אנחנו נגלה איך היהודים הגיעו לארץ.
איך ציירו את העלייה לארץ? אנחנו נתבונן בשתי יצירות, אחת של נחום גוטמן והשנייה של נפתלי בזם. שתי היצירות האלה מתארות את העלייה לארץ דרך הים. כן, דרך הים. פעם זאת הייתה הדרך היחידה בה אפשר היה להגיע לארץ. אתם כבר רואים לכך רמז בתמונה שמופיעה כאן. יש כאן תמונה של אונייה. בואו נבין למה. אז לפני הרבה שנים, נמלי הים בארץ ישראל היו קטנים. אוניות גדולות לא יכלו להיכנס לתוכם ולהוריד נוסעים ליד החוף. לכן, הורידו את העולים מהאוניות הגדולות לסירות קטנות, והסירות הביאו את העולים לחוף. הבנתם? בעצם האוניות היו גדולות ולא יכלו להתקרב לחוף. לכן, הורידו את העולים מהאוניות הגדולות לסירות קטנטנות, והסירות הם אלה שהביאו את העולים לחוף. אז בואו נראה כיצד שני האומנים ציירו את הדבר הזה. אז הנה לפנינו תמונה יפהפייה של נחום גוטמן, עולים בנמל יפו, שצוירה ב-1966. היצירה הזאת היא פסיפס. פסיפס זאת יצירת אומנות שמורכבת מפיסות קטנות, מחתיכות קטנות, של אבנים, לפעמים של אפילו דפים קטנים, שנמצאים אחד ליד השני, ויוצרים מין הרמוניה מושלמת כזאת. אז מה אתם רואים בתמונה? תתבוננו ברגע. קחו לכם 5 שניות. מה ניתן לראות בה? אז אני מניחה שראשית התבוננתם וראיתם את הצבעים המופלאים שיש בה. את הכתום העז של הסירות, את הכחול על גווניו השונים, ואפילו את הצהוב. אז מה זה? נכון, אנחנו רואים, כמו שקראנו בפסקה, בקטע הקודם, אנחנו רואים את הסירות האלה שמובילות את העולים ישירות לתוך החוף. והחוף פה, החוף של נמל יפו, שקולט את העולים, ואליו העולים יורדים בעצם. והנה לנו עוד יצירת אומנות, הפעם של היוצר והאומן נפתלי בזם. היצירה הזאת נקראת בדרך לישראל, והיא צוירה ב-2009. טושים וצבעי מים על נייר. אז קחו לכם גם פה כמה רגעים להתבונן ביצירה. אז מה ראיתם כאן? זה נראה קצת שונה, נכון? מה ראיתם? אני רואה לפניי איש שמרים את ידיו לשמיים. למה הוא מרים את ידיו לשמיים לדעתכם? אולי הוא מתפלל? אולי הוא מבקש שלא תהיה שערה בדרכו לארץ? אנחנו רק יכולים לשער. אנחנו לא יכולים באמת לדעת. אנחנו יכולים להפעיל את הדמיון שלנו. עוד דבר שאנחנו רואים, שבתוך הסירה או האונייה הקטנה הזאת, נמצאים איתו בתים וצמחים. מה זה אומר? האם האיש לוקח איתו, האם ניתן בכלל לקחת כשאני עולה למקום חדש, להביא איתי בתים וצמחייה? מה מסמלים הבתים והצמחייה? אולי האיש הזה רוצה לקחת איתו את הבית שלו, ואת הדברים שהוא רגיל אליהם ואוהב אותם, כמו צמחים. ואולי אי אפשר באמת להביא את הבית פיזית, אבל כן אפשר להביא זיכרונות מהבית וזיכרונות מהסביבה שבה הוא גדל. אז עכשיו אתם יוצאים למשימה. משימת התבוננות בשתי היצירות לעומק. אז בחרו יצירה אחת. אחת שמצאה חן בעיניכם יותר, אולי דיברה אליכם יותר, אולי הרשימה אתכם יותר. רק אחת. כתבו מה אתם רואים, מה אתם חושבים על מה שאתם רואים, מה אתם מדמיינים או מרגישים כשאתם מתבוננים ביצירה הזאת. אתם יכולים לדמיין ולכתוב מה הדמות או הדמויות ביצירה חושבות או מרגישות.
אתם יכולים, במקום לכתוב, לצייר. לצייר ציור מתאים נוסף, שמתאים לנושא של עלייה לארץ דרך סירות, דרך הים בעצם. אז אתם יוצאים למשימה של 10 דקות, יצירת ומשימת התבוננות ביצירות שלפניכם. אני מחכה לכם. Thank you.
חזרתי אליכם. נו, מה כתבתם? מה ראיתם? אני ממש סקרנית לדעת, אבל אני לא יכולה לשמוע אתכם. אני אשמח אם תשתפו אפילו את המחנכת שלכם בדברים שראיתם ובדברים שכתבתם. ואם מישהו צייר איזשהו ציור, יפה ככל שיהיה, פשוט תשתפו את המחנכת. אז בואו נמשיך. אז מה עשינו היום? מה למדנו? הכרנו את הפסוק ושבו בנים לגבולם. למדנו את המושג קיבוץ גלויות. והתבוננו בשתי יצירות אומנות המתארות את העלייה לארץ וגם במטבע שיצא לכבוד יום ההולדת של מדינת ישראל. ועכשיו, תוכלו להתנסות בעצמכם ולהיכנס ליחידה הזאת ממש מהבית. אז איך עושים את זה? אני אדגים לכם לאט לאט את הכניסה לתוך היחידה הזאת. היחידה הזאת נקראת ברוכים הבאים. ואיך נכנסים אליה? בגוגל אתם כותבים אופק. אחרי שכתבתם, אתם רואים את האתר הראשון שכתוב בו אופק יסודי. אליו אתם נכנסים, אתם פשוט לוחצים. מיד אחר כך יופיע לכם האתר. אני מניחה שחלקכם מכירים את האתר הזה, ולשם אתם מזינים את שם המשתמש ואת הסיסמה שלכם. לאחר שהזנתם, אתם נכנסים לחיפוש, כותבים ברוכים הבאים, והנה היחידה. היחידה הזאת מיועדת לכם, תלמידי כיתות ב', היא נקראת ברוכים הבאים, ולאחר שאתם לוחצים עליה, אתם נכנסים לשיעור השלישי, עולים בנמל יפו, או בדרך לישראל, שתי היצירות של האומנים נחום גוטמן ונפתלי בזם. כשאתם נכנסים ליחידה הזאת, אתם תתנסו מחדש, גם בהפעלות וגם תקראו את הקטעים שקראנו ביחד, תתבוננו שוב ביצירות האומנות. היה לי כיף להיות איתכם. תודה שצפיתם בשידור שלנו. להתראות.